היי, כאן שרנו בגשם. אז היום אנחנו נדבר איך להתמודד עם בדידות. ואני אתן שיטה שפותחה באוניברסיטת סטנפורד, שהיא מאוד מקורבת, השיטה מאוד מקורבת למיינדפולנס, שמאוד עוזרת איך לטפל בהרבה דברים, אבל בפרט בנושא של בדידות. אנחנו נתחיל בזה שתראו, הנה יושב פה בן אדם על ספסל בגשם, טפטף עליו גשם, לבד, יום שבת בבוקר, אפילו קוסטי אין לו, נורא והיום. זה מיינדסט אחד, נכון? ואנחנו יכולים לשנות את המיינדסט הזה ולהגיד, אני יושב בגשם ומשדר על האומה, כמה כיף להיות בגשם. אני עוזר לאנשים להתמודד עם הבדידות שלהם. אני מראה להם כמה חיים החיים יכולים להיות יפים, במיוחד בגשם, כי כיף בגשם. זה שינוי של מיינדסט. וכשאנחנו עושים שינוי של מיינדסט, באופן מפתיע גילו באוניברסיטת סטנפורד ששינוי קטן של מיינדסט, של התערבות במיינדסט שלי, בצורה שאני רואה את הדברים, משפיע ממש לאורך טווח. אז בואו ניקח את הנושא של הבדידות. מה זה? קודם כל, הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה הבנה שזה לא מה שאנחנו חושבים. כשבן אדם יושב יום שעות בבוקר, כאן על הגג, אומר לעצמו, פתאום עולה לו איזה בדידות. אני לבד, הייתי צריך להיות עכשיו עם איזה אהובה שמביאה לי קפה, ואנחנו מתחבקים. אני סתם יושב פה לבד, זה לא קיץ, זה סתם גשם יורד עליי. אז דבר ראשון שאנחנו צריכים להבין שהכאב של הבדידות הוא בדיוק כמו כאב של אני רעב, אני צמא או אני מפחד. זה לא אומר עליי שום דבר. כי אני זה כאב שהוא בא להגן עליי באופן אינסטינקטיבי, מרחק מהשבט שלי. כשהיינו בשבט, כשהיינו צעדים לקטים, אם היית מרוחק מהשבט, זה היה סכנת חיים, דוב היה אוכל אותך. לכן, יש איזה כאב שבא להגן עליך, בוא תחזור לשבט. יש כאב נוראי שאני לא מחובר לשבט. אנחנו חיים בעיר, בקוביות הבטון האלה, כולם הם לבד, פה ושם פוגשים אנשים. לכן יש, אין לנו באמת שבט. ולכן יש לחץ כל הזמן גדול על הנושא של הבדידות. זה כל הזמן עולה, כמו אני צמא, הבדידות, הבדידות. אבל זה רק הרגשה. זה לא באמת לבד, אנחנו פה מחוברים. גם זאת בעיה, כי אנחנו לא מחוברים באמת לטבע. אז כל הדבר הזה, כל הזמן התחושה הזאת עולה, אבל היא רק תחושה. אז קודם כל צריך להבין שזה רק תחושה, וכל החפירה שאנחנו עושים איתה, שמלווה אותנו, שאומרת, הנה הוכחה שאני באמת לא שווה ושאף אחד לא אוהב. תמיד הייתי לבד, ותמיד אני אהיה לבד, ואני אזדקן לבד, ולא יהיה לי זוגיות. כל הסיפור הזה הוא סתם סיפור, יום שעד בבוקר. אני עם התא שלי, הכל בסדר. אז קודם כל צריך להבין שזה רק תחושה כמו כאב ברגל, זה לא אומר עליי שום דבר. וכל החפירה על מה זה אומר לי, מיותרת, אני צריך לחזור לכאן ועכשיו, שהוא בסדר, גשם מטפטף עליי, הכל בסדר, כאן ועכשיו. אם היה לי תא, בכלל טוב. כן? אז קודם כל זה אנחנו צריכים להבין. זה לא אומר כלום עליי, זה רק תחושה. ולכן שכואב לי, אני יכול להגיד לכולם, בדידות אנחנו מתביישים כי זה אומר עליי משהו, לא אומר עליכם כלום, זה רק תחושה. ברגע שהבנו את זה, אז עכשיו אנחנו צריכים לעשות את השלב השני, שהוא השלב של להתנסות בחוויה. כמו שאני עכשיו מספר לכם איזה כיף להיות בגשם ולספר לכל העולם איך אני עוזר לו. יכול להיות שכל העולם יש לי שני צופים, זה בכלל לא משנה, אבל המיינדסט שלי הוא אחר. אז כשאתם יושבים יום שעד בבוקר, 10 בבוקר, ומרגישים פשוט תחושה של בדידות, אז מה שאני מציע לכם לעשות, זה קודם כל לא לחפור, אלא להרגיש, וואו, כיף, אני מכיר אותו, אני יכול לשבת איתו, אני יכול להיות איתו. אני בעצם יכול לבחור. אני מניח שהיה לי 1,000 בחירות, ואני בוחר עכשיו להיות עם עצמי, ליהנות עם עצמי, עם הקוסטי שלי לבד, לא חייב את הכולה. בוא נבחר, כמו שאומר רבי נחמן, בוא נבחר, לא ננסה להשיג את מה שאנחנו רוצים, אלא נרצה את מה שקורה. אבל אני לבד על הגן, בוא נרצה את זה. אז אחד, שב עם התחושה. אתה נבחר בזה. ואפשר גם לעשות עוד כמה דברים. אבל קודם כל, בוא נבחר בדבר הזה ונהיה איתו. בסדר? דבר שלישי שאני מציע לעשות, זה לשתף. פה בפוסט הזה, בווידאו שלי, למה תכתבו, גם אני מרגיש בודד. גם אני מרגישה בודדה. עצם השיתוף הזה הקטן אומר, זה לא בושה, מותר לי להיות איפה שאני. זה מאוד חשוב.
וגם אתה עוזר לאחרים. כי כשהם רואים ששיתפת, הם מרגישים אומץ להיות איפה שהם. אז זה לא רק לך, זה למען האחרים. בעצם העובדה שאתה עושה את הפעולה הזאת, או עושה את הפעולה הזאת, זה כבר אומר, וואלה, זה בסדר גמור להרגיש רגע מתוק. זה אחלה, זה בסדר גמור, זה לא אומר עליי דבר. אז אמרנו, שלושה צעדים. אחד, תבינו שזה רק הרגשה, כמו כאב, צמא, כמו כל דבר, רעב. שתיים, להיות עם האקספיריינס ולהרגיש אקספיריינס אחר, לחוות את הכאב ולבחור ולהיות לבד עכשיו. אין, הכל בסדר. ושלוש, לשתף. לשתף פה על הפוסט אתם יכולים לשתף. כי השיתוף עצמו, אתם לא חייבים פוסט משלכם. השיתוף לפני כולם אומר, מותר לי להיות משלהם. בכלל לשתף את מה שקורה לי, את האמת של הרגע הזה, אומרת, מותר לי להיות איפה שאני. זה אקט של אהבה עצמית, של קבלה. זה נהדר. אוקיי, ואני רוצה להציע עוד שני דברים שעוזרים בבדידות. אחד, מעגל תמיכה, לבוא למיינדפולנס על הגג, היום לא עשינו, אבל לא משנה, לעשות, לבוא למעגלי תמיכה כאלה ואחרים, מאוד עוזר להיות בקשר עם אנשים אחרים. דבר שני, תקשר למישהו, תשאל אותו מה שלמה. תשאל מישהו מה שלמה, תעזור למישהו, תשנה את המיינדסט, אני בא, אני תקשר לשאול מישהו מה שלמה, אתה תקבל הרבה מזה. וקשר עם אנשים קטנים ופשוטים, שאתה פוגש ביומיום, לא שמשהו לא בסדר בהם, אבל אנשים שלא, הם לא חלק מרכזי בחיים שלך. לך לארכן, חייך לארכן. אני תמיד יש לי איזה בדיחה עם הארכן. לך לשם, לך למכולת, דבר עם ההוא של המכולת, תסתכל לו בעיניים. אני תמיד אומר את זה. זה נותן לך תחושה של ולידיישן, אני בסדר, הוא בסדר. אני חלק מהעולם הזה, אני מסתובב בכפר שלי, ברור שאני לא לבד. אוקיי? אז זה רק יכול להוסיף. אז כמו שאמרנו, לעשות שינוי של מיינדסט, וזה התגלה שפעם אחת שאני יוצא את זה, משפיע עליי דרמטית. כבר עכשיו, שינוי של מיינדסט זה להבין שבדידות היא רק תחושה, היא לא אומרת עליי כלום, לחוות את זה, לתת לה כאב הזה, המתוק הזה, לשתות הקוסטה שלי, לתת לה גשם, לטפטף עליי, ולהגיד, כמו שאמר רבי נחמן, אני בוחר בזה. ואז לשתף, גם אני מרגיש בודה ביום שבת בסוף. אוקיי? אז כאן מהגשם על הגג, הפסיק הגשם, כבר רציתי גשם, ככה זה עובד, אתה יושב ואומר, אני רוצה שהגשם יטפטף אליי, מה שלא רוצה לטפטף אליי. שיהיה לכם...